이스라엘 선지 소개나 이스라엘 회복에 대해서 더 성경적으로 알았다는 게 너무 감사하고요. 이번에 그 세미나 기간을 통해가지고 또 제가 새로운 면으로 좀 많이 알게 된 것 같아요. 특히 이스라엘의 그 지나온 역사라던가 처한 상황이라든지 또 앞으로 복음화시키고 하나님 앞으로 인도하려면 우리가 어떻게 해야 될까 진짜 기도 제목을 많이 앞으로 들어가고 또 이곳에 와서 다시 생생하게 모든 강사님들의 그런 강의를 들을 때마다 아, 다시 제 마음에 뜨거움이 올라오면서 진정으로 이스라엘에 대한 파수꾼의 역할이 무엇인가를 깨닫게 됐고요. 아카데미를 통해서 하나님의 마음, 이 땅의 그 수놓은 마음을 저희가 알았고 12명의 강사님들을 통해서 풍성한 하나님의 그 말씀과 마음을 저희들이 받았습니다. 기도와 메시지, 이것은 예배에서 빠질 수 없는 아주 중요한 요소죠. 그리고 또 한 가지 찬양도 역시 중요한 요소입니다. 그런데 이스라엘에서 예수아를 믿기 시작한 메시아닉 주의시들이 모여서 예배를 드릴 때 기도와 메시지는 그렇다 치더라도 이들이 가장 애로사항을 갖는 것이 바로 찬양인도입니다. 더군다나 처음에는 3, 4, 5 모여서 예배를 드리다가 점점 그 숫자가 늘어나서 어느 정도 교회의 형태를 갖추게 되면 더더욱 아쉬운 것이 찬양인도라고 할 수가 있죠. 그만큼 이스라엘에서 메시아닉 주의시들 안에서 인적 자원이 매우 부족하기 때문에 그렇습니다. 그래서 메시아닉 주의시 가정에서 자라는 어린 아이들을 모아서 찬양을 가르치고 악기를 가르치고 또 노래를 잘하는 법을 가르쳐서 그들을 예배 사역 현장에 또 보내서 함께 봉사하고 사역하고 예배드리는 그런 일들을 하고 있는 이스라엘의 메시아닉주 부부가 있습니다. 바로 타냐와 로만 카단 부부인데요. 저는 오늘 이 부부를 만나기 위해서 이스라엘 테라비브 그들의 사역지로 찾아왔습니다. 어떻게 아이들에게 음악을 가르치고 그 아이들이 또 음악을 배운 뒤에 어떻게 각 교회의 사역 현장에 가서 봉사를 하게 되는지 오늘은 그런 이야기를 좀 들어보도록 하겠습니다. Nice to meet you. Nice to meet you. 오늘 제가 온 곳이 어떤 곳이죠? 이곳을 좀 소개를 해주시죠. This is our home congregation, Tiferet Yeshua. We are members here about 10 years. 자, 그리고 우리 저 타냐, 타냐 씨 본인 소개를 좀 해주시죠. Shalom, Shmi Tanya, the Roman Bali, the 아나흐노 아크라임 알 프로젝트. קרן סיוע למוזיקאים צעירים. זה בעצם פרויקט שעוזר לילדים מאמינים לפתח את הכישרונות מוזיקליים שלהם. 한국에서 이렇게 타냐하고 로만 씨 부부를 인터뷰하러 온다라는 소식을 들었을 때 어땠습니까, 소감이? כשקיבלנו מכתב משאול, שהוא הזמין אותנו לספר על הפרויקט שלנו, חשבנו שזה הזדמנות נפלאה לספר על הדברים נפלאים, מה שאלוהים עושה כבר במשך 10 שנים כאן בארץ. ואנחנו מאוד שמחים שהזמנתם אותנו לתוכנית שלכם. 자, 그렇다면은 메시아닉주 가정의 어린 아이들을 이제 불러 모아서 음악을 가르치고 찬양 사역자로 키우는 그 일이 쉬운 일은 아닐 텐데 시작이 중요했을 것 같아요. 어떻게 시작이 되었습니까? הרעיון המקורי שייך לארי ושירה סולקורם, הם המייסדים
של של ארגון מעוז ישראל, והרעיון הוא היה לתמוך בילדים בדור הבא, מפני שארי ושירה הם היו החלוצים פה בארץ, והם יודעים ש מי כמוהם יודעים ש כמה זה קשה להיות פסטור וגם מדריך הלל ביחד של ילדים שיגדלו ויקחו את השרביט, והם יהיו אלה שיעשו את ההלל בקהילות, והם פשוט רצו להשקיע בדור צעיר, וזה מה שהם עשו, ואנחנו שמחים להיות חלק מזה. 그러면은 메시아닉주 가정에 있는 아이들 중에서 물론 아무나 하는 건 아니겠지만 음악적으로 재능 있는 아이들을 이제 선별해서 그 아이들에게 음악적인 것을 가르쳐서 어떻게 예배 현장에서 찬양 사역자로서 사용될 수 있도록 어떻게 돕고 있습니까? General idea is financially to support the families that have children that want to learn music. אז יש לנו בתוכנית 60 ילדים מכל הארץ, מדרום, צפון, חיפה, ירושלים, טבריה. ואנחנו עושים אודישן, באים הרבה ילדים מכמה קהילות, ואז אנחנו בוחרים שיש להם כישרון ממש גדול במוזיקה. יש ילדים שמנגנים פיאנו, יש ילדים שמנגנים סקסופון, יש ילדים שמנגנים כינור, צ'לו, הרבה כלים מוזיקאים. והמעוז ישראל, אנחנו עוזרים להם לשלם עבור מוזיקה, כי ללמוד מוזיקה בארץ זה מאוד מאוד יקר. ואז אנחנו עושים קונצרטים, קונצרט אחד בתל אביב, חלק ילדים, מי שגר יותר קרוב במרכז, מנגנים פה בתל אביב, פה במקום הזה, וחלק ילדים שגרים בצפון, חיפה, באים מטבריה, כן, מטבריה, עושים בחיפה. 부모님은 그렇다 치더라도, 그 정작 배우는 아이들은 뭐 이 음악 배우는 게 너무 힘들어서 중간에 포기하거나 나는 뭐 더 이상 배우기 싫어요, 뭐 이렇게 그 소위 말해서 반항하는 아이도 있지 않았습니까? 오케이, 프로젝트 아제 무지카 레일딤 이틀 לפני 8 שנים. ואנחנו עדיין לא היינו בתפקיד עם רומן. ובעצם התוכנית הזה היה פתוח לכל הילדים, מי שרצה ללמוד מוזיקה. ואחרי 3 שנים שאנחנו עם רומן הגענו, ראינו שילדים כמעט לא מתקדמים מוזיקלי, כי בעצם כל ילד הוא רוצה ללמוד מוזיקה, הוא לא מבין יש לו כישרון, אין לו כישרון. It made a huge problem because it was different children that even didn't have the talent of music. So they did receive the money, but they didn't progress, they didn't even attend on the lessons sometimes. So when we came, me and Tanya, so we immediately we saw this problem and we changed the concept. אז עשינו ככה, כתבנו מכתבים לכל רואי קהילה בארץ ואמרנו, אם יש לכם ילדים עם כישרון מוזיקלי, אלו שלמדו מינימום שנה או יותר מוזיקה, אנחנו מזמינים אלינו לעשות אודישן. ואז באו הרבה ילדים, ואנחנו עם רומן בדקנו ילדים, ומכל ילדים בחרנו באמת ילדים שיש להם כישרון במוזיקה. מישהו מנגן פסנתר, מישהו מנגן כינור, מישהו מנגן סקסופון, חצוצרה. ואז מתוך ילדים שאנחנו בחרנו, אנחנו עשינו דירוג לילדים שיש להם כישרון, אבל הם עדיין לא כל כך מתקדמים מוזיקליים. היה להם דירוג מינימלי. ילדים שיש להם התקדמות מוזיקלי יותר רציני, היה להם 50%, 70% של עזרה כספי, וילדים שמאוד מאוד מאוד מתקדמים ברמת מוזיקלי, הם מקבלים 90% מהמחיר שהם כל חודש מקבלים
עבור שיעורי מוזיקה. ויש לנו משפחות שיש שם שניים, אפילו שלושה ילדים שלומדים מוזיקה, וזה מאוד מאוד יקר להורים. אז אנחנו עוזרים בעצם להורים לשלם עבור הילדים שלומדים מוזיקה. The benefits of this system of rating that creates situation that children that already in they not only able to play music, they want to play music. So this is a great benefit, and this encourage us to just to keep doing it. ונכון לעכשיו יש לנו ילדים מאוד מאוד עם כישרון מוזיקלי, ברמה מוזיקלי מאוד מאוד גבוהה, שלומדים באקדמיה למוזיקה בירושלים. אפילו יש שני ילדים שהציגו את ישראל באיטליה. היה תחרות של כישרונות מוזיקליים, ושני ילדים מחיפה, מפרויקט שלנו, היו מציגים כל ישראל באיטליה, וזה באמת כבוד גדולה בשבילנו. וגם מאוד מאוד משמח לראות שילדים שהתחילו בגיל 8, עכשיו הם בגיל 14-15, והם משרתים בקהילות שלהם בצוותי הלל. והרמה מוזיקלי של הלל בקהילות עכשיו מאוד מאוד עלתה לעומת מה שהיה לפני 15 או 20 שנה. אז בעצם מטרה של הפרויקט הזה גם להעלות את הרמה מוזיקלית של הלל. כי אנחנו מאמינים שאלוהים הוא ראוי להלל למוזיקה הכי הכי יפה. שלא אנחנו נלמד מהעולם איך צריך לשיר ולנגן, אלא ילדים שלנו יהיו ברמה מוזיקלית מאוד מאוד גבוהה והללו את אלוהים. 그러면 이 지원했던 아이들 중에서도 이제 또 재능이 있는 아이들과 재능이 좀 부족한 아이들을 이제 구별하고 선별해야 되고, 이러려면은 두 분도 역시 음악적 재능이 있어야 되는 게 아닙니까? 두 분도 원래 음악하셨던 분인가요? We both of us we have the high education degree in music. We learned at Academy of Music in Donetsk, Ukraine. And there we met, and just we got married there. וזהו, זה בגלל זה בעצם הזמינו אותנו, כי בעצם אנחנו כן יכולים לראות את ההבדלים ברמות של ילדים, ואנחנו יכולים להבין אותם, איזה קושי הם עוברים, למה קשה להם לפעמים ללמוד. We are able to see this difference between the levels of children's skills. Also, we know their problems, know the things that they are struggling with. We there to help them, to encourage them, and to give them more instruments, to get over it. 그럼 아이들에게 그 음악적인 재능만 가르치는 것이 아니라 신앙적인 교육도 같이 이렇게 병행해 나가는 건가요? 하나의 크리테리온임 של 그니사 프로젝트 שלנו זה שמשפחות בעצם צריכות להיות חלק מקהילה מקומית. אנחנו לא יכולים לקחת אחריות על גדלה רוחנית שלהם, כי המשפחות האלה מפוזרות בחווי הארץ, ואנחנו פשוט סומכים על הקהילות שהם חלק מהקהילות האלה, שילדים מקבלים מספיק אוכל רוחני שם, וגם חלק גדול מהם הם כבר גדלו ולוקחים חלק בצוותי הלל של בני נוער וצעירים. 두 분이 하는 작업이 그 아이들에게 그 훌륭한 재능 있는 음악인으로서만 성장시키는 것이 아니라 결국은 이제 예배의 찬양 인도자, 워십 리더로 키워나가는 거란 말입니다. 그러면은 그냥 음악인으로서 말고 워십 리더로서 특별히 더 갖춰야 될 어떤 그 자격 같은 걸 어떤 부분을 중점으로 해서 아이들에게 또 교육을 시키시는지요? Every half year we have these meetings with children, concerts and auditions, and
every time we emphasize this point that the main goal is to be part of worship teams in local congregations. Some of them will be leaders, some of them will be, you know, only the guitar player or keyboard player. ואז שאנחנו שואלים את ילדים, מה אתם מרגישים שאתם מתחילים לנגן בקבוצות הלל? דרך אגב, זה מאוד מאוד משמח לדעת שמגיל 13-14 ילדים מתחילים לנגן כל אחד בקהילה שלו בצוותי הלל. Already we heard some of the experience that they have in their worship teams, that like Holy Spirit touched them and make them to play some melody, you know, and they also felt that God touched people's heart, that people that heard their playing, God touched them. 그럼 그렇게 교육을 받은 이제 학생들이 각 공동체에 이제 돌아가서 찬양 인도자로서 예배에 참여했을 때 그 교회 목사님이나 성도들 굉장히 좋아하실 것 같아요. 반응은 어떻습니까? אז יש לנו פידבקים מכמה רואי קהילות, גם מצפון, גם ממרכז הארץ, מדרום, שאומרים שזה מאוד מאוד משמח לראות איך ילדים שהיו לפני כמה זמן קטנים, שהם גודלים והם בעצם משרתים בקהילות שלהם, כל אחד עם כלי שהוא למד, ורואי קהילה הם אומרים שזה מאוד מאוד מרגש לראות איך ילדים מהללים ומשתחווים לאלוהים. אז לכן אנחנו מאוד מאוד שמחים לשמוע את זה. 그렇게 이제 음악 교육을 받고 또 각 교회 가서 이제 봉사도 하고 그것뿐만 아니라 함께 연주하고 공연하는 그런 찬양 CD도 발매했을 것 같아요. 있죠, 그런 게? Yeah, yes. Yes, we have. יש לנו דיסק הלל לילדים, זה מוזיקה שלנו, מרומן, וילדים שלומדים בתוכנית שלנו, מוזיקה, הם שרים גם בדיסק ילדים. ובעצם זה הלל לילדים שילדים שרים את זה. Twice a year we have two concerts, one in Tel Aviv and one in Haifa. A main idea of that is to give them, you know, to be on the stage and to bring to build their confidence. It's you know, part of the profession. You could be good playing in the classroom, but when you go up on the stage, it's different. So it's one of the opportunities that we give them to be on this situation when they have to, you know, when feelings, you know, and exciting, and they also they learning how to you know, to be cool, chill, and to bring the result. 그러면 아이들에게 음악 교육을 하는데도 전문가들도 이제 또 붙여줘야 되고 돈이 많이 들 것 같은데 그 비용은 어떻게 조달을 하고 있습니까? 아나흐노 미카프심 토르밈 בכל העולם, מי שאוהב ישראל, מי שרוצה להיות חלק ממה שאלוהים עושה כאן בארץ, בפרויקט ספציפי הזה שעוזר לילדים ללמוד מוזיקה ובעתיד להיות חלק של צוותי הלל. אז דרך ניוזלטר ששירה סורקו רם כותבת, היא פונה להמון אנשים בכל העולם עם בקשה לתמוך בפרויקט ספציפי הזה. ואנחנו מודים מאוד לכל התורמים ששומעים את הקריאה הזאת ועוזרים לנו, ובמיוחד עוזרים למשפחות עם ילדים שלומדים מוזיקה. 지금 두 분 하시는 사역 가운데 가장 큰 애로사항이 있다면 어떤 게 있을까요? 아니, 호셉트 샤아이드가라 이카리 שלנו זה הכסף, כי אנחנו רצון שלנו לעזור לכמה שיותר ילדים ללמוד מוזיקה, וזה הרבה הרבה כסף. אז בעצם התפילה שלנו למצוא כמה שיותר
תורמים שמוכנים שלב שלהם פתוח לישראל, לילדים, ולתרום לפרויקט ספציפי הזה. יש לנו ועד שמחליט לפי התרומות שאנחנו מקבלים, לכמה ילדים אנחנו יכולים לתת אפשרות ללמוד כל שנה. אז בעצם התפילות שלנו שכל שנה יהיה לנו מספיק כסף כדי לעזור למשפחות עם ילדים ללמוד מוזיקה. 그럼 두 분 계속해서 이제 아이들에게 음악 교육 시키고 또 그 아이들을 이제 훌륭한 워십 리더자로 키우시겠지만은 앞으로 비전이 있다면 어떤 것들이 또 있을까요? 왜 나흐누 כן, מצפים שהמוזיקה שאלוהים נותן לנו ישמעו אותה בכל הקהילות ובאמת יהיה ברכה לילדים מאמינים כאן בארץ. 듣고 보니까 오늘 두 분이 하시는 그 사역이 이스라엘의 메시아닉족 공동체, 메시아닉들의 다음 세대를 위해서 굉장히 중요하고 핵심적인 일인 것 같아요. 그 일들 계속해서 잘 감당해 나가시기를 바라고요. 더욱더 좋은 소식 많이 들렸으면 좋겠습니다. 오늘 이렇게 긴 시간 이야기해 주셔서 너무 고맙습니다. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. 또 다음에 봐.